זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. מה העניינים, שרה? מצוין, מה שלומך? נו, איך, מה את אומרת על הכנסת ביום שלישי? שמעו, אנחנו נמצאים עכשיו בכנסת, זה לכאורה הטבורה של הכנסת, אבל מה זה שומם פה? חבל על הזמן. כל הוועדות נעשות בזום. יום שלישי פעמיים כי טוב. מליאה ככה לא, בדרך כלל ימי שלישי לא מלאה. וגם הכנסת די ריקה. ועם זאת, ואף על פי כן הולכת להיות פה תוכנית פצצה, חם ומעניין. אנחנו הולכים לדבר גם על הצו של בית משפט של בגץ, תכף נדבר על זה. על מה עוד? בכלל, כל האנשים המעניינים שנמצאים בכנסת, פשוט אנחנו דורשים מהם ביום שלישי לבוא אלינו. בדיוק, מתייצבים. אנחנו נדבר עם חברת הכנסת מרב מיכאלי על העלאת גיל הפרישה. צריך להגיד שהרבה שנים דווקא חברות הכנסת משמאל התנגדו להעלאת גיל הפרישה, עכשיו הן תומכות. להערכתי יש פה קאץ', אבל נדבר עם מרב מיכאלי. נשמע, נדבר גם על חינוך ועל ההשפעה המאוד בעייתית של קורונה על ילדים. יהיה איתנו הפסיכולוג דוקטור אילן רבינוביץ'. כן, צריך להגיד שדנים בזה בכנסת. לעתים קרובות בכל מיני ועדות, אתמול דנו בזה בוועדת קורונה, אבל זה מתחלק לכל מיני ועדות, גם ועדת חינוך דנה בזה בעבר, עסקנו בזה, אבל צילת, ההשפעות של הקורונה, יש רבות כאלה. רבות, אז ונדבר גם על עניינים פוליטיים, כמובן. כן, כן. יהיה איתנו חבר הכנסת משה אבוטבול. משס. נשאל אותו מה קרה היום עם כחול לבן. זה נראה כמו משהו שמתקדם לקראת פיצוץ, וזה נראה כמו משהו מאוד מאוד מתוכנן. כלומר, כחול לבן, יש תחושה שגנץ החליט שאנחנו מתקרבים לבחירות, והוא רוצה להשתמש בכל הנשק שהוא יכול להשתמש. אבל כל יום זה קורה. כן, אבל עכשיו... כל יום אנחנו רואים שעכשיו יש פיצוץ. אבל עכשיו, כשזה מגיע לאימות עם שס, והודעה רשמית של שס שאומרת שכחול לבן הפרו איזשהו הסכם ביניהם לבין, בין דרי לבין גנץ, זה אומר שכבר ככה, מה שנקרא, הפריטטי, אתמול הנגבי אמר לנו פתטית, זה כבר ממש לקראת זה. תראי, עכשיו, וצריך לומר, כל הסיפור שבגץ עכשיו מתערב עם הסכם הניגוד העניינים של נתניהו, ודורש מנתניהו להשיב לבגץ, ומכניס גם את השר אמיר אוחנה לכל הפלונטר הזה, זה אומר שבגץ ככה... אבל בוא נסביר בעצם למי שלא עוקב אחרי הפיתולים המשפטיים. בעצם בגץ היום נתן צו על תנאי, שזה אומר, קודם כל, זה כמו להניח אקדח על השולחן. צו על תנאי, זה אומר שאם הם לא יקבלו את התשובות שהם רוצים לקבל, כן. זה יהיה צו סופי. כן. ובעצם הוא מכריח את נתניהו לחתום על הסדר ניגוד עניינים דרקוני שכתב מנדלבליט. הוא מכריח את נתניהו להשיב בתוך, לדעתי, חודש ימים, או 15 ימים, אני לא סגורה על המועד, אבל בעצם הוא אומר, אני הולך ככה... נכנס לתוך הקרביים של העניין, צריך להגיד, הפוליטי נטו, נכון, של הדבר הזה. נכון, למשל, למה לא ימנו תפקידים בכירים ובכירים במגזר הציבורי? עכשיו, זה נכון שצריך למנות את האנשים, העניין הוא שזה תקוע בגלל עניינים פוליטיים, אז בגץ עכשיו הולך להכניס את הידיים שלו לתוך הדברים באמת של הפוליטיקה. כן. ויש פה דבר נוסף. הרי נתניהו בעצם כבר, ההליך נמצא בבית משפט. כן. לא משנה מי מפכ"ל המשטרה, ולא משנה, כל הדברים האלה הם כבר מאחוריו. מי שנמצא בניגוד עניינים אולי הרבה יותר מורכב זה דווקא מנדלבליט. כן. מנדלבליט בעצמו, שעדיין יש נגדו תיק שלא נסגר במשטרה, ונסגר, הוא רצה שזה ייסגר מחוסר ראיות, מחוסר אשמה, וזה נסגר מחוסר ראיות. כל הדברים האלה הם הרבה הרבה יותר מורכבים. אנחנו רואים פה שתי מערכות הפוליטית והמשפטית שפשוט הגיעו לאיזשהו קלאש. כן. עכשיו, יש פה עוד כמה נושאים, כי עכשיו גם מנדלבליט, אגב, זה סיפור גדול בפני עצמו. מנדלבליט הולך לערב את בגץ בכל הסיפור הזה של מינוי מנכ״ל למשרד המשפטים. עוד פעם, איך זה קשור? זה כאילו עוד פעם מראה לנו איך מנדלבליט עובד בשירותו של ניסנקורן. ואני מחברת את כל מה שדיברנו עכשיו. הסיפור היום עם שס היה כזה. אתמול בעצם גנץ, ככה לפי הודעת שס, גנץ ודרי סיכמו שהשר יצחק כהן, שהיה במשרד השיכון, יישאר שר במשרד האוצר. כן.
כחול לבן, לפי ש"ס, נתנו את ההסכמה. הבוקר הם אומרים, אתם רוצים שיצחק כהן יישאר שר. מתנים את זה. תמנו, אנחנו רוצים מינוי למנכ״ל משרד המשפטים, ובעצם הדבר הזה מתפוצץ. בסוף השבוע היה אפשר לראות את היחסים, במאמרי סוף השבוע אפשר לראות את היחסים בין גנץ לבין ניסנקורן בתוך כחול לבן, ואיך ניסנקורן מוביל את הקו הניצי יותר, וניסנקורן אומר לגנץ, תעביר את החוקים שאנחנו רצינו לקדם, אותם חוקי שחיתות, אותם מה שקורה, הם קוראים לזה חוקי שוויון וכולי וכולי, וגנץ מנסה כל הזמן למשוך אחורה. אתמול הוא אמר, אני אנחה את איתן גינזבורג, מרכז המפלגה, מרכז כחול לבן, לקדם את אותם חוקים. כלומר, גנץ נכנע לסיפור עם ניסנקורן, היום אנחנו רואים את זה עוד פעם במקרה עם ש"ס. והשאלה היא בסופו של דבר, וראינו אותו פה מסתובב אתמול, מה יוצא לו מזה? הרי לכאורה הוא רוצה להעלות את המנדטים, הוא רוצה להעלות את המנדטים עד הבחירות. ולהעלות את האמון בו. אבל בסופו של דבר ברור שאם הוא מפוצץ את החבילה הזאת, והולכים לבחירות, למרות שאפשר היה לשמור על הקואליציה הזאת, אם הם היו יורדים כל אחד מהעץ שלו, אפשר היה להמשיך ולפעול. כן. אבל בסופו של דבר, אם הולכים עכשיו לבחירות כי זה מתפוצץ, כן. אז גנץ הולך להיות מאוד מאוד קטן בבחירות הבאות, זה ברור. גם לפי הסקרים, וזה לא יעזור לו עכשיו פתאום לגדל איזה עמוד שדרה. זה הניסיון שלהם, זה בעצם הדילמה הגדולה בתוך כחול לבן. האם עד שאנחנו יוצאים לבחירות, אנחנו ממשיכים ללכת בקו, מנסים לשמור על קו נורמלי עם הליכוד, ואולי גם לדחות את מועד הבחירות, או מה שניסנקורן אומר, בוא נפוצץ הכל, ועד שהולכים לבחירות, נעשה מה שהם הבטיחו בזמנו לבוחרים שלהם וכולי וכולי, נפגע בקו של הליכוד ובקו של נתניהו וכולי. תשמעי, בסוף מה שמאחד את מפלגת כחול לבן, הרי איש לא חשב שזאת תהיה... אין הרבה דברים היום שמאחדים את מפלגת כחול לבן. בדיוק, איש לא חשב שזאת תהיה איזו מפלגה אידיאולוגית שתחליף את תנועת העבודה ותמשיך להרבה מאוד שנים. כן. זה אוסף אנשים שכל מה שייחד אותם זה להעיף את נתניהו. הם בסוף מצאו את עצמם יחד עם נתניהו. וכן, ובסופו של דבר הם צריכים להמציא עכשיו איזושהי אג'נדה אמיתית, כן. שהם יכולים ללכת איתה ולמכור אותה. כן, אבל צריך להגיד שניסנקורן עושה עבודה מדהימה מבחינתו במשרד המשפטים. הוא מבצר את כוחו שם, הוא מצליח כבר לקדם את עניין פרקליט המדינה. היום התפרסמו שמות 11 המועמדים לתפקיד פרקליט המדינה. הוא הולך בקו הזה, בזמן שהליכוד מפגינים רפיסות מוחלטת בכל העניין הזה, והשאלה באמת הגדולה תהיה, האם בג"ץ גם יתערב בנושא הזה? בדיוק. האם בג"ץ יכריח את הליכוד למנות פרקליט מדינה? ולאן הנושא הזה ילך? זה בחייה לשש שנים. עכשיו, את אומרת, הליכוד מגלה רפיסות, תראי מה קורה בבית המשפט. בית המשפט פשוט תצטרף כן, חלק מהמשחק. כן. טוב, נעבור לראות מליאה. יאללה. מליאה? אם הממשלה הקיימת רוצה לדאוג לשוויון, רוצה לדאוג לאזרחים שלה, זה משימה לאומית מיידית להציל את מצב האוכלוסייה הערבית בנגב בתחום הדיור, בתחום הבריאות, בתחום החינוך, השכלה וכולי וכולי. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת מנסור עבאס. איננו, חברת הכנסת טלי פלוסקוב. איננה, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, איננה, חבר הכנסת אריאל קלנר, אף הוא לא נמצא, חבר הכנסת עוזי דיין, לא נמצא, חבר הכנסת יצחק פינדרוס, לא נמצא, חבר הכנסת אלעזר שטרן, גם הוא לא נמצא, חבר הכנסת אנטאנס שחאדה, גם הוא איננו כאן, חבר הכנסת יעקב מרגי, לא נמצא, חבר הכנסת מיקי לוי, לא נמצא, חברת הכנסת סונדוס סאלח, איננה, וחברת הכנסת הילה שי וזאן, גם היא איננה כאן. אם כך, אנחנו בזה, חבר הכנסת שטרן, אתה רוצה לדבר? כן, אז אני אאפשר לך בבקשה. חבר הכנסת כהן, גם אתה רוצה? כן, בבקשה. אין בעיה, אין שום בעיה. אז חבר הכנסת שטרן, בבקשה. אדוני היושב-ראש, אנחנו היינו חיילים הרבה זמן. אני יודע שגם אתה מכיר את המונח טבלת ייאוש. יש כאלה שמים את זה על החגורות, אני פעם זרקתי צוער על זה שהוא שחית ציור, אבל יש כאלה תולים את זה בחדר.
אומרים שגם באופוזיציה ככה עושים, אבל אני לא יודע אם זה נכון. אז אני על זה רציתי לדבר איתך. שומע, היושב ראש? אני רוצה לדבר איתך על הטבלת ייאוש שעושים בקואליציה דווקא. ואולי אתה יכול לעשות לי סדר. בגלל ש... יושב ראש ה... סליחה, ראש הממשלה החליפי. שמעתי אתמול שיש עוד תאריך לשחרור. סוף החודש. 102 יום. 102 יום, לא פחות. בסדר? שראש הממשלה החליפי נתן תאריך עד מתי זה ייגמר. הסיוט הזה שאין תקציב, שהעמותות לא מתפקדות. ראינו במוצאי שבת את בן שנים, הבן שלו, שהחליט לחשוף את עצמו כדי לעזור לכנפיים, לנסות לעזור לכנפיים של קרמבו, גוף מדהים, שאומר, הוא סמל של כל הטוב שיש בעם הזה, ואין תקציב. ושמעתי, נדמה לי ששר החוץ נתן תאריך של טבלת ייאוש שכבר עבר. ועכשיו ראש הממשלה החליפי נתן את סוף החודש הזה. אולי אתה יודע מהמקורות שלך אם אפשר לסמוך על זה. אני בינתיים למדתי ממך הרבה חדשות, אז אני עוד לא יודע. בגלל שחלק מהייאוש זה שאי אפשר לסמוך על זה. ואתה יודע, בימים האלה אפילו אי אפשר להגיד שבלונדון הייאוש נעשה יותר נוח, כי גם שם המצב הוא... נכון. סגר וכולי. אבל אוקיי, אבל אני מסיים בזה... כשאני אומר, מילא אנחנו באופוזיציה שעושים טבלאות, אבל כשמתוך הממשלה עושים טבלאות ייאוש, לפחות שיעמדו בהם לטובת כולנו. תודה, אדוני. תודה רבה לחבר הכנסת שטרן. חברת הכנסת סונדוס סאלח, בבקשה. אורחת נכבדה, חברת הכנסת. כן, חזרנו מהמליאה. עכשיו, תציגי, שרה. חזרנו מהמליאה. לא, פשוט... יש עכשיו דיונים, חלק ממה שזה, חלק ממה שראינו, שאולי חברת הכנסת מרב מיכאלי תסביר לנו את הסיפור הזה, שנרשמים ח"כים לנאום והם לא נמצאים. אז יושב ראש הכנסת אומר, כן, ההוא לא נמצא, הוא לא נמצא, הוא לא נמצא, הוא לא נמצא. שלום לחברת הכנסת. אינו נוכח. שלום לחברת הכנסת מרב מיכאלי העבודה. שלום, שלום יקירותיי מהממות, שרה ואני עשינו פה מפגש מרגש, כשאת לא הייתם עדיין, אבל כאילו נפגשנו זה זמן. לא עשינו ככה. נכון. מה נשמע? מצוין, ברוך השם, ואתן? אנחנו התכנסנו לדבר. אנחנו עוד לא בפנסיה, אז אנחנו רגועות. כן. יפה. אבל מה יהיה כשנגיע לפנסיה? מתי זה יקרה? תסלחו לי שאני שמה אותנו באותו דור, אבל אנחנו, תהיה לנו פנסיה על ההיסטור, לא משהו. נכון, נכון. את עוד פה, גברת, אנחנו עצמאיות. מה זה משנה? אני הייתי עצמאית כל החיים שלי עד שבאתי לכנסת. טוב, אז אנחנו בענייני הדיון שהיה היום בנושא העלאת גיל הפנסיה. היום לנשים. לנשים. היום נשים יוצאות לפנסיה בגיל 62. לא, צריך להגיד ככה, גיל הפרישה, וזה פרישת בישראל, אחד העיוותים, זה שזה פרישת חובה. בגיל 67, לא משנה אם אתה גבר או אישה, לא משנה אם את בשיא כוחך, אם את בשיא ההישגים המקצועיים שלך, לא משנה אם את נורא רוצה להמשיך לעבוד, את נזרקת ממקום העבודה. בגיל 67 אמרת רגע? בגיל 67, על בסיס גיל. זה הגיל שממנו את בכל מקרה זכאית להתחיל לקבל, אם אתה גבר או אישה. בכל מקרה אפשר להתחיל לקבל את קצבת הזקנה של ביטוח לאומי ואת הפנסיה שצברת או אם במקרה שצברת במצב הטוב. נשים יכולות להתחיל לקבל את הקצבה ואת הפנסיה מגיל 62. הן לא חייבות, אבל עם מי להחליף מה? את רוצה שאת שרה לא ישמעו? לא, קצת לא יפה שאת שרה לא ישמעו. כן. נשים יכולות היום בעצם להתחיל לקבל, לצאת לפנסיה מגיל 62, לא חייבות, ויותר מזה אני אגיד לכן, כשבעצם יש פה מכבסה קצת זה, כי נשים שעובדות בעבודות שהן עבודות טובות, עם שכר נורמלי ויכולות להמשיך לעבוד, הגיל הממוצע של הפרישה שם הוא 66 אצל נשים. זאת אומרת, רוב הנשים האלה כן רוצות להמשיך לעבוד ולחסוך לפנסיה וכולי. איפה הבעיה? כן. הבעיה היא בנשים שעבדו בתור מטפלות, סייעות, מנקות. מורות.
מורות זה סיפור קצת יותר מורכב מזה, אני מדברת ממש על ה... יש הסתדרות. לא, א', ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, כי הן יותר מוגנות, אבל אלה שלא מוגנות, גם עובדות קבלן וגם סתם נשים פרילנסריות כאמור שעובדות ברמה באופן פרטי, הן בגיל 62 כבר בדרך כלל מזמן לא עובדות, א', כי המקצועות האלה קשים מדי למצב הפיזי שלהן, שתיים, כי לא מוכנים להעסיק אותן הרבה פעמים בגילאים כל כך מתקדמים, והמצב הוא, הן בדרך כלל עם שכר מאוד נמוך, ואז כשבאו משרד האוצר ואומר אנחנו נדחה את הזכות שלהם לקצבת זקנה מגיל 62 ל-64, זה אומר שעוד שנתיים הם פשוט בלי כלום. עכשיו האוצר בעצמו אומר, אני מזהה 25% מהאנשים שתיפגענה באופן כזה שלא מגיע להם שום קצבה אלטרנטיבית, שום כלום, פשוט יהיו בעוני מרוד. ואנחנו אומרות, עד רבה, בואו נעלה את גיל פרישה לכלל אנשים, בתנאי שאתם מסדרים איזשהו פתרון שנותן הגנה ל-25% האלה. איך תדעו, כי הנתון הזה רבע מהנשים בישראל. לא נשים בישראל, זה רבע מהנשים שאמורות להפסיק לקבל קצבת זקנה בגיל 62, אם יעלה גיל הפרישה. אז איך באמת מאתרים את זה באוצר? האוצר, ביטוח לאומי והאוצר, מה יש להם? נתונים עלינו בהקשרים האלה, זה לא בעיה. זה לא נתונים שלי, זה נתונים שלהם. אגב, למה לא ללכת לנושא של ביטול החובת פרישה? כי באמת אנחנו רואים שאלה נשים שהם, גם תוחלת החיים עולה, ואנשים בשיא כוחם. אנחנו לא רוצים להכריח את נתניהו לצאת לפנסיה הרי. כל כך אני מודה לך על השאלה הזאת, משום שאני הגשתי בכנסת ה-20 כבר הצעת חוק יחד עם חבר הכנסת דוד ביטן, שנינו ביחד, על ביטול חובת הפרישה, משום שאם האוצר יודע לדבר כל כך יפה וגבוהה גבוהה על היתרונות של להמשיך לעבוד ולצבור כסף לפנסיה ולחסוך את הכסף מביטוח לאומי, אז למה זה נעצר בגיל 67 ולמה רק לנשים? עד רבה, כל מי שמסוגל ומסוגלת ורוצה, תנו לה להמשיך לעבוד. לזה הם לא מסכימים. אל תשאלי אותי למה אני לא הצלחתי להבין את זה. אני מנסה... אני לא מדברת, רק יערה. יכולה לדבר, יכולה לדבר. אני מנסה להבין... אוקיי, בואי נתחיל ככה. למה התנגדתם כל השנים למהלך הזה של העלאת גיל הפרישה? אני זוכרת חברות כנסת דווקא מהמפה השמאלית. חד משמעי. למה? מה השתנה עכשיו? לא השתנה. קודם כל, כי כל הזמן אמרנו שתהיה הפגיעה הזאת. מה שקרה זה שהצלחנו להגיע לאיזשהו מתווה שבאמת אנחנו אומרות, אם תבטיחו שאתם מגינים על אלה, אז, כי כרגע זה הכלי היחידי שלי להגן על הנשים המאוד מוחלשות האלה, זה לסרב להעלות את הגיל. את מבינה את זה? כן. כי אחרת, מה יש לי בשביל, לעשות בשביל להשיג להן את ההגנה הזאת? אין לי כלום. שתיים, בואי נדבר רגע על שוויון, בסדר? כי האמירה היא כאילו, למה נשים בגיל 62 וגברים ב-67? זו השאלה הבאה שלי. בדיוק. אז אני אומרת, למה נשים ירוויחו על כל שקל שגבר מרוויח 65 אגורות בממוצע בישראל היום? אז תתקני, הפער, תתקני מה? גם את זה. לא, ממילא לא שומעים על זה נוצא עם השפתיים. היום ראיתי נתונים של מרכז הדבש, 35% פער בשכר. אז תתקנו גם את זה וגם את זה. בסדר גמור. אז שנייה לפני שאת זה. קודם כל, אני מאוד בעד להשוות את התנאים של נשים בעולם העבודה. אבל נשים... שגיל הפרישה של נשים והגברים יהיה אותו גיל, את בעד? לא, אני רוצה שיהיה, אני אומרת, אי אפשר להתייחס לשוויון רק בפרישה. ולהגיד, נשים, הם גם יקבלו שכר יותר נמוך, יקבלו את הדרגות הפחות בחירות, יעבדו את המשרות החלקיות כי הן צריכות ללכת להביא את הילדות והילדים, ולעבוד את כל העבודה הנוספת שנשים עושות בלי הכרה בערך הכלכלי שלה. עבודת גידול הילדות והילדים ועבודות הבית, שלא רק שאין הכרה בערך הכלכלי שלהם, עליהם גם לא מקבלים ביטוח לאומי, לא יוצאות לפנסיה. אולי סוף סוף נבין שנשים וגברים זה לא אותו דבר. אבל יערה, נו די. אין נו די. תראי, אתם... רגע, תני לי רגע. מה זה לא אותו דבר? לא הבנתי. נשים וגברים זה לא אותו דבר. נשים ילדות, גברים לא... נשים מעריכות חיים יותר מגברים. בוודאי שזה קשור, אבל אני אומרת, אם אתם רוצים, אם אתם... לא, תחזיר חברת הכנסת. אם אתם... לפחות משעשע לכם, נכון? אם אתם רוצים לעשות השוואה בין גברים לנשים, אז או שעושים אותה עד הסוף, או שלא עושים אותה עד הסוף. בוא נעשה עד הסוף. בדיוק. אני רוצה עד הסוף. אנחנו נהיה שתינו כאן. אני רוצה עד הסוף, זה בדיוק העניין. תגידי, סליחה יערה, אנחנו, את יודעת, אף פעם לא יצא לנו, ובאמת זה חמור, וזו הזדמנות טובה לקבוע שאולי נשב להיכרות. כן, כן. כי אנחנו מכירות רק בראיונות. רק בראיונות. אף פעם לא דיברנו. כן. אז אין לי מושג, את בת כמה את? 32. ואת... לא נשואה. ואין לך ילדות וילדים עדיין. לא. כי את לא עושה אותם בלי נישואים בינתיים. בלי נישואים, בדיוק, בדיוק. אז זאת אומרת שאת עוד לא נהנית מאי השוויון שבא עם האימהות. עם זה ש...
שאת מוצאת את עצמך, את לא יודעת. אני אהבתי שאני הפכתי להיות הנושא ברעיון. לא, אבל זה נכון, כי את יש לך בן זוג, אתם אהבה ושוויון, כל אחד בעבודה שלה, בקריירה שלו, ממש נהדר. אפילו אתם מתחלקים בהדחת הכלים, ובניקיון הבית, וחלום. אבל אז פתאום יש תינוק או תינוקת, אוקיי? ואז מי נשארת איתו בבית? כנראה שאני. בשלוש שנים הראשונות שאין, או בשנה הראשונה. כנראה שאני. אז מה אנחנו רוצים? אז כבר נתקעת בקריירה שלך, כבר את עובדת פחות שעות, כבר השכר שלך. אבל זה בדיוק מה שאני אומרת. אז גברים ונשים זה לא אותו דבר? הסכמנו? גברים ונשים הם לא אותו דבר מבחינת החוק, בגלל שכשהחוק יהיה לו... אבל גם בפיזיות, אבל גם בפיזיות. אני אביא את הילד, אני אסחוב אותו 9 חודשים, אני אלך לחופשת לידה. אבל אחר כך מי יכול, יש הבדל בינך, את תתני לו בקבוק או הבעל, תשלח לי תן לו בקבוק. אבל אתם... את כבר מסכסכת בינה לבין הבעל שעוד אין לה? חד משמעית, לא מתביישת. אבל בסוף האישה נשארת בבית ברוב המקרים? אבל לא, ברגע שיעבור, תעבור הצעת החוק שלי לחופשת לידה שוויונית, שנותנת 4 חודשים לאימא, 4 חודשים לאבא, ועוד 4 חודשים שהן יכולות לחלק ביניהם, אז זה לא יהיה כזה מובן מאליו פתאום מי הולכת אחר כך להוציא את הילד כשהילד חולה או הילדה חולה מהגן, נכון? כן, כן. ואז פתאום את תתחילי לראות פחות אי שוויון בעולם העבודה, ואז לאט לאט השכר יתחיל להיות יותר שוויוני וגם ההתקדמות וכולי. כל זה אנחנו צריכות להשיג, ואז עד רבה בואי נשווה גם את גיל הפרישה. את מדברת על עולם מאוד אוטופי, אנחנו מדברים על בעלי עסקים שבסוף צריכים לזכור גבר או אישה לעבודה, ובאוטופיה הזאת מכניסים חוקים, ואת יודעת, מי שיש לו עסק... נכון, נכון, אבל מי שיש לו עסק ובסופו של דבר צריך לזכור את האנשים לעבודה, הוא צריך להתמודד עם זה, עם החופשת לידה. לכן צריך שיהיו חוקים שהם שונים לגברים ולנשים, ואם אנחנו רוצים... מרב מיכאל מדברת על שוויון. אנחנו צריכים לעשות תיקונים כאלה שהם יביאו לשוויון, לא שהחוקים יהיו שווים, אלא חוקים כאלה שבסופו של דבר יביאו לשוויון. והנה אני הדוברת של מרב מיכאל, אתם קולטים מה קורה בערוץ 20, חברים? אתם רוצים שיהיה שוויון בין נשים לגברים על ידי כך שנעשה חוקים לא שוויוניים? כן. אבל החוקים הם לא, אבל יערה, את לא... אני חסרת מילים, באמת, אני חסרת מילים, כן. אני ממליצה לך להיות שנייה חסרת מילים, ורגע לזכור... זה נשמע לי פשוט לא הגיוני, אבל בסדר. אבל החוקים הם במקור לא שוויוניים, למשל, למשל, אני מזכירה לך שאת ואנחנו שלושתנו פה, רק מלפני 100 שנה יש לשכמותנו זכות בחירה וזכות ללכת לאוניברסיטה, ובכלל לעסוק במקצועות, בכלל להיות שותפות בעולם העבודה. הרי עד לפני 100 שנה, את היית תלויה באופן מוחלט, החוק קבע את זה. כן. החוק אמר, את רכוש של בעלך, ברצותו ייתן לך כסף לבדים. טוב, אנחנו לא שם. ברצותו לא. ואגב, לא קראו לזה אז אלימות כלכלית, זה פשוט היית רכושו. כן, אנחנו לא שם. והאם אתם משפצת, אתה לא משפצת את הספר שלך? אבל בגלל זה אני שואלת על 2020. אבל אני אומרת לך שהחוקים הם עדיין לא שוויוניים, והם עדיין לא שוויוניים לרעת נשים בדרך כלל. אולי כי יש התערבות, אולי כי יש התערבות חקיקתית שלפעמים... אני לא מצליחה להבין אותה, אני לא מצליחה להבין למה לא משווה גיל פרישה של נשים בגברים. אבל כרגע הסברתי לך, אם היית מקשיבה לי ולא עסוקה בלהתנצח איתי, אני אומרת לך, היית מסכימה איתי גם, כי זה לא אני, זה שרה, שרה מסכימה. רגע, עכשיו יש לנו עוד נושא, נעבור אליו? אני רוצה לשמוע אם אנחנו הולכים לבחירות, מה חברת הכנסת מיכאלי אומרת. את שולחת אותנו לבחירות? מחר הבדולח שלי נשבר הבוקר. מחר יאיר לפיד יעלה מחר את ההצעה לפיזור הכנסת? אני מהמפלגה של יאיר לפיד. לא, אבל אתם מאותו גוש. לא, נגיד. תגידי, מה דעתך על ה... מה דעתך, ככה, יש כל מיני אמירות על שיתוף פעולה בין מנסור עבאס לבין הליכוד? איך את עם זה? אין גבול לציניות, אה? זה מדהים. איך, מה דעתך את על זה? זה מה שמעניין אותי. את רוצה באמת לשמוע? כן. אוקיי. חבר הכנסת מנסור עבאס מתראיין פה כמעט פעם בשבועיים שלושה, עוד הרבה לפני השיח האחרון על פרשת הצוללות. ברגע שהוא מונה להיות, לעמוד בראש הוועדה למיגור הפשיעה בחברה הערבית, הוא מגיע להתראיין כאן כדי לשאול אותו איך אנחנו יכולים באמת להוריד את הפשיעה בחברה הערבית, בלי לדבר על אלימות, בלי לדבר על טרור, בלי לדבר על חולה וחולה וחולה, ואלימות כמובן, אלימות נגד נשים במגזר, בחברה הערבית. מעולה. שהיא באמת, אם מדברים על זה, עכשיו אני שואלת אותך, לא, אז אני שואלת אותך מה דעתך על שיתוף פעולה בין הליכוד למנסור עבאס, זה לא ענית לי. כל שיתוף פעולה בין מפלגת השלטון לבין מגזרים בחברה הישראלית הוא מבורך, אבל אנשים שלא תומכים בטרור ואנשים שלא תומכים באלימות. וזה הבנתי, אז המפלגה של מנסור עבאס היא עוברת אצלך את המבחן הזה? יש אנשים במפלגה של מנסור עבאס שהם תומכים בטרור ולכן אני מתנגדת להם באופן מובהק. אגב, הם גם לא מכירים במדינה היהודית ואני חושבת שאנחנו צריכות להיות תמימות דעים בעניין הזה. אז מה דעתך על השיתוף פעולה של נתניהו איתם? אם יש דברים שמסייעים לחברה הערבית ונתניהו הוא ראש הממשלה להערכתי שהעביר הכי הרבה כסף לחברה הערבית, אני כמובן בעד.
כן, אבל זה לא מה שאני שואלת. אבל אני עכשיו מראיינת פה, חברת הכנסת מרב מיכאלי. מישהו שאלת, חברת הכנסת מיכאלי. למה אני עונה? עניתי לך על כל השאלות, ואת לא ענית לי על השאלה. לא, לא ענית לי, וזה מה שיפה, כי לא ענית לי. כי אני שאלתי מה דעתך על שיתוף פעולה איתו פוליטית, לא זה, אנחנו כולנו... מה זה פוליטית? פוליטית זה אם עובר תקציב לשפר את מצבם, בוודאי שאני בעד. לא, אבל הוא לא צריך בשביל שיתוף פעולה שלהם. קודם כל, פוליטית, הוא בראש ממשלה, והוא צריך לדאוג לכל האזרחיות והאזרחים. יש שיתוף פעולה כזה להערכתך? אני לא יודעת, אני באמת אומרת לך שוב, אני אומרת לך, כדור הבדולח שלי הוא נשבר, אבל הציניות של נתניהו, שהשאלה היא לא האם הוא מעביר כסף לחברה הערבית, כי בזה הוא התהדר כבר הרבה שנים אחורה, נכון, 15 מיליארד וזה. אז זה לא שיתוף פעולה עם ה... אבל מה שמדבר פה זה שיתוף פעולה פוליטי, שהוא נתמך על ידי... הוא בעצם, פוליטית הוא מרוויח משיתוף פעולה עם אחת מהמפלגות הערביות, כשמה שהוא עשה באמת כל חייו הפוליטיים, זה עשה להם דה-לגיטימציה, ויותר זה עשה... לא, לא, לתומכי טרור. את נותנת לי או לא נותנת לי לנו? אוקיי, בבקשה. כל הקמפיין שאמר השמאל ילך עם הערבים, ירכיב ממשלה עם הערבים. משהו אחר לגמרי. אבל למה זה שונה? כי יש הבדל בין להישען, שכל הממשלה שלך נשענת על רשימה שהיא בעיקרה אנטי-ציונית, חותרת תחת מדינת ישראל. את יודעת שיהדות התורה היא אנטי-ציונית, נכון? אנחנו מכירים אותה, לא. יהדות התורה היא אנטי-ציונית. לא, ממש לא, ולבין שיתופי פעולה כאלה ואחרים, בעיקר אני לא בדקתי עכשיו את כל הרזומה של מנסור עבאס, אבל אני אומרת, אם הוא לפחות מתבטא על זה... תשובה שלך לסיכום ואנחנו נפרדים לפרסומות. הוא אמר, אני לא שמאל ולא ימין, אני מנסור עבאס, אני לא שמאל ואני לא ימין, אני רוצה לדאוג לחברה האזרחית הערבית, אמרתי, סבבה. אבל כולנו, אני רוצה לדאוג לחברה הישראלית בכלל, על חלקיה החרדים, הערבים, הנשים, הגברים, המזרחיות והמזרחים, האשכנזיות, אני מאוד מאוד מעוניינת לדאוג לכל החברה הישראלית, אני אומרת את זה בלי בדל סרקזם. אני אומרת שמה שנתניהו, הרי למה אתם שואלות אותי עכשיו? אתם לא שאלת אותי קודם, מה דעתך על זה שנתניהו דואג לחברה הערבית? זה לא אותו דבר, הוא עושה פה משהו אחר. הוא עושה פה משהו... אבל שאלתי אותך כדי לשמוע את דעתך, אבל לא קיבלנו כל כך... אז אני אומרת שאחרי שהוא עשה באמת קריירה מלעשות דה-לגיטימציה לשמאל, לידי האשמה שהוא, השמאל, ישתף פעולה עם המפלגות הערביות, עכשיו הוא הולך והוא משתף פעולה. עכשיו, אני בעד שוויון בחברה הישראלית, אבל צריך גם להסתכל על צביעות בעיניים ולראות אותה בשביל מה שהיא, כשזה המצב. אנחנו תמיד מסתכלים על צביעות, אנחנו אוהבים צביעות. חברת הכנסת מרב מיכאלי, עבודה, תודה רבה. תודה רבה לכם, בנות, היה לי לעונג, ובאמת תבואו כל יום. פרסומות, פרסומות. חזרנו! עם שלושה מיקרופונים, שימו לב מה קורה פה, ותראו את האורחת שלנו, עורכת הדין איילת רזין בית אור, היועצת המשפטית של איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית. שלום לך. ואת כאן, כיוון שהיה דיון בנושא, בוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי, בנושא של בדיקות של גניקולוגים, זה דבר שעלה עם כמה כתבות בתקשורת, מה בעצם היה תמצית העניין? זה התחיל מרשות חברתיות, נכון? זה התחיל, הסכר נפרץ נקרא לזה, בעקבות ההרשעה של הרופא המטפל בני שכטר, ששלוש נשים אמיצות התלוננו נגדו על פגיעות מיניות בכסות של טיפול מיני, טיפול מיני וטיפול גניקולוגי, זה גם מיני וגם גניקולוגי, ובעקבות ההרשעה שלו הייתה הצפה גם במרכזי הסיוע, גם ברשתות, גם בתקשורת, הצפה של עדויות, כאילו נשים חיכו לקבל את התוקף הזה, את החותם הזה של מה שקרה זה לא בסדר. כמה, אם אתם בדקתם באחוזים, כמה מהנשים שהולכות לגניקולוגים חוו הטרדות מיניות או פגיעה מינית כלשהי? אין לי את הנתונים האלה, לא, זה עוד לא משהו שעובד. אני כן יכולה לומר שאנחנו שומעות הרבה חוויות של פגיעה. לא, לא, בכלל לא. בכלל לא. אבל אני חושבת שמה ששונה פה, מה שקרה, זה שהציבור לראשונה נחשף לקלות הבלתי נסבלת של פגיעה במרחב הזה. עכשיו, אנחנו נשים, אנחנו יודעות שבדיקה גניקולוגית זה מרחב שהוא לא נעים. הוא לא נעים, בהגדרה, גם אם הכל הולך כמו שצריך, זה מרחב שהוא לא נעים.
ולכן המשימה של הרופאים, של הגניקולוגים, היא בעצם לתת את המרחב המיטיב, המכיל, המעצים ביותר בתוך הדבר הזה. והרבה פעמים דברים נחווים כפגיעה, גם כפגיעה מינית, לפעמים לא, שלא במכוון. בני שכטר נקבע בהרשעה פלילית זועקת שהדברים שהוא עשה הם במכוון, וזה כל הזמן מה שהוא ניסה לשוות לטיפול הזה. אני עושה טיפול. וזה בדיוק מה שמתעתע במרחב הזה, שגם ככה... אני לא מצליחה ככה להחליט עם עצמי זה. איך אנחנו הולכים מהמקום של הליך שהוא בלי להתקן את האישה, וזה קורה המון, אגב, חברה סיפרה לי על גניקולוגית, פשוט לא התקנה אותה מה היא הולכת לבצע, לבין באמת הטרדה מינית. והקו הוא דק מאוד בפועל, אבל זה שמיים וארץ בשמה שלנו. זה נכון, אבל כל החוויות האלה נחוות כפוגעניות. זה נכון שפגיעה מינית היא בקצה של הרצף, אבל היום שמענו עדויות בוועדה, עדויות כואבות, ממש פיזית כואבות. מי שיזם את הדיון זה יושב ראש פורר בעקבות הכתבה החשובה שפורסמה בשבעה ימים, דנה ספקטור ונועם ברקן, בעצם אספו את העדויות שהתחברו לעשייה החברתית ברשתות של יעל שרר וזוהר אלימלך, ובעצם באמת יש שם... שמענו, ראינו, אנחנו מכירות את זה היטב במרכזי הסיוע, עדויות על חוויות פוגעניות. חלקן באמת חוצות את הקו לפגיעה מינית פלילית, אבל עדיין, ואני חייבת לשקף את הזעזוע של הגניקולוגים והגניקולוגיות שהשתתפו בדיון, שהציבו להם פתאום מראה. הציבו להם מראה על איך החוויה הזאת נחוות כפוגענית, ועלו שם דברים שהם באמת מאוד מאוד קשים. וחלקם... הוא שרופאים מסתכלים על, על הרגע הזה שהם עם המטופל, כמו רופא שיניים שהרגע טיפל, או כמו כל רופא אחר, ונדמה לי שאין הפנמה של, של מרחבים אחרים, כשאתה נכנס למרפאה גניקולוגית, זה צריך להיות לראות לגמרי אחרת, כשאת נכנסת. זה נכון מאוד. מי שיביא לון, שזה משהו שכנראה הוא לא בסיס כיסא הגניקולוג לא יהיה מופנה כלפי הדלת. אני יכולה לומר על עצמי שיש לי רופא מדהים, אבל הכיסא אני מופנה כלפי הדלת. כלומר, אם מישהו יפתח את הדלת, הוא יראה אותי ואין שם שום חוויה. אבל אני הייתי בסטרס סביב החוויה של אולי מישהו יפתח את הדלת, ואין מה לעשות, הכיסא הוא שם. עכשיו, הגעתם כבר לראות עדויות, נכון? לא, אנחנו אספנו את העדויות. אנחנו מכירות מרכזי הסיוע, באמת. לאורך השנים אנחנו... אני מכירה מיאל שרת שכמה מאות עדויות כבר נאספו בכמה ימים, כלומר בכמה ימים בעקבות מה שקרה. מה בעצם בוודאי קידום מעמד האישה, איך מקדמים את הנושא? אני אומר כמה דברים. אחד הדברים שעלו שם זה שבעצם חוסכים, אני אומרת את זה בצורה הכי בוטה, חוסכים על מטופלות, בין אם כי אין מרדים בסביבה, ואז מבצעים כל מיני טיפולים שהם ממש מכאיבים כדי לחסוך בזמן, אוקיי, או כי המרדים זה, לא זמין. זה סיפור אחר. אבל החיסכון הזה כן יצא בשורה מהוועדה, היושב ראש איגוד הגניקולוגים אמר, אנחנו נתקן את הנוהל באופן הזה שתמיד יוצא לאישה האפשרות לקבל או חומר מטשטש או חומר מרדים, כלומר, כן יצא בבשורה. מה לגבי נוכחות של אדם נוסף בחדר? זה תמיד נכון גם על כל רופא, אבל גם אני שמעתי עדויות על כאלה שאומרים, הרופא אומר לבעל, תצא החוצה עכשיו, או כל מיני אמירות כאלה. הדבר הזה לא עלה בוועדה, אני חייבת לומר שהיושב ראש אמר שהוא ייחד דיון לנושא של פגיעות מיניות בתוך המרחב הגניקולוגי. היום זה עסק בעיקר בחוויות פוגעניות, גם של כאב וגם כמו שדיברת על, על חוסר הנגשה של מה הולכים לעשות. כן. אז זה חלק מהפרוטוקול שיתוקן ויתוקף של לדאוג לחסות את הדברים הכי הכי בסיסיים. כן. בתוך מרחב של טיפול גניקולוגי, לחסות אותה, להגיד אני עכשיו הולך להסיר את זה כדי לעשות את זה. את רוצה להגיד שאין איזה תול תורת לחימה, משהו שכתוב שהרופאים הגניקולוגיים מחויבים אליהם? הוא כתוב, אחד הדברים שעלו מהדיון היום
היום שזה לא אחוד וזה לא מעודכן. אוקיי, אנחנו נעקוב. תודה לך. מעניין, כי באמת, ראיתי את זה ברשות חברתיות, זה עשה את הרעש שלו שם. נכון. עורך הדין איילת רזין בית אור. כוחה של הרשת. רזין בית אור? כן, מגניב. היועצת המשפטית של איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית, תודה רבה שהיית אצלנו. תודה רבה לכם. ועכשיו נאמר שלום לדוקטור אילן רבינוביץ', פסיכיאטר, שלום. שלום וברכה. אנחנו אליך בעקבות דיון שהתקיים בכנסת, אבל נדמה לי שהדיון הזה מתקיים בכל בית ובית בישראל, וזה החרדה שעולה והקושי גם לסייע לנוער בתקופת הקורונה, המון המון שעות מסך, חוסר בשעות של מפגשים ושל חברה. איך אתה רואה את הדברים? קודם כל אני מדבר איתכם כרגע מתוך קליניקה סוערת. כל החדרים כאן מלאים כרגע במטופלים ובמטפלים. אני רופא פסיכיאטר מומחה שמנהל את הקליניקה הפרטית הגדולה בישראל, והמציאות בתקופה הזאת באמת שאנחנו רואים עלייה דרמטית בפניות אלינו. ה-CDC, שזה הארגון האמריקאי למניעה ובקרה של מחלות ומגפות, פרסם דוח לפני כחודשיים. הדוח היה דוח מאוד מאוד דרמטי על המצב הנפשי של האוכלוסייה האמריקאית. הוא דיבר שם ש-40% מהאוכלוסייה האמריקאית סובלים מבעיה נפשית אחת או יותר, 30% סובלים מבעיה בספקטרום האפקטיבי, קרי חרדה או דיכאון. היום פורסם גם כאן שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בישראל מראה שאמריקה כבר כאן, ואנחנו מחרים אחרי האמריקאים. 2 מיליון אזרחים במדינת ישראל מדווחים על מצוקה נפשית. אם אנחנו נסתכל... דוקטור רבינוביץ', בוא נתמקד רגע בנוער, כי באמת אנחנו רוצים פשוט, זה בעקבות ועדת הקורונה שעסקה בנושא הזה, מצוקות של בני הנוער, ואני רוצה להבין ממך מה הטענות שעולות דווקא מבני נוער בתקופה הזו, בתקופת הקורונה, ששונה מימים רגילים. קודם כל, אני אומר שאני פוגש בני נוער, שזה כמעט לא נורמלי לא להיות חרד או במצוקה בתקופה הזאת. כי הבני נוער שרגילים לקום בבוקר, ללכת לבית הספר, לתנועת נוער, לחברים, לתחביבים, לחוגים, פתאום מזה חודשים ארוכים סדר היום שלהם מאוד מאוד השתבש עליהם. הם מספרים על כך שהם הופכים בין היום ללילה ללילה ליום. הם מדברים על הפרעות שינה מאוד מאוד קשות, על סף גירוי והתפרצויות שבעיקר ההורים מהווים שק החבטות שלהם. הם מספרים על לחץ מחשבות אורדניות, על דאגות, אם אני מדבר על התיכוניסטים, מה יהיה עם הבגרות עכשיו, שלי? עכשיו, כשאתה מתאר את התופעות שלי? האלה, אילן, אתה מדבר על נוער שגם ככה היה מועד לפורנות וזה היה איזושהי דחיפה, כי אפשר גם לראות תופעות אחרות של נוער שדווקא מצליח שהקורונה הזאת באה להם כמתנה, לא צריכים ללכת לבית ספר ועושים כל מיני דברים יצירתיים, וזה דווקא תקופה טובה בשבילם. אז תראי, קודם כל זו שאלה מצוינת, כי אני אגיד לך דבר אחד, אני אסבר את אוזנך, ש-70% מהפונים אלינו בשבועות והחודשים האחרונים זה אנשים שלא היו מוכרים למערך הפסיכולוגי-פסיכיאטרי, זה אנשים שמעולם לא הובחנו בספקטרום הדיכאוני-חרדתי, זה אנשים שמעולם לא טופלו, לא סבלו מהפרעת קשב וריכוז, מהפרעות שינה או מהתפרצויות. זאת אומרת, זה תלוי מצב. עכשיו, המצב שאת מתארת הוא מצב אידיאלי. את יודעת, במצב כזה יש אבל את אנשים שעושים מהלימון לימונדה, וגם ילדים שבתקופה כזאת ההורים משכילים והבית נבנה לפי סדר יום מאוד קפדני, והולכים לישון בשעות קצובות וקמים בשעות קצובות, ויש את הזמן של הלמידה בזום או בקפסולות, ומכינים שיעורים ועושים תפקידים בתוך הבית, ויש חלוקת תפקידים מאוד ברורה, ולהפך מנצלים את הזמן הזה לתחביבים, ומנצלים את הזמן הזה לארוחות ביתיות בסגנון אמריקאי של בוקר, צהריים וערב, ועושים ביחד פעילות גופנית בבית, ונפגשים עם חברים דרך הרשת החברתית, כן. ובסופו של דבר משקיעים בתרבות שמביאים אותה הביתה. אז אתה אומר, יש כאלה ויש כאלה. איך מסייעים לקבוצה ההולכת וגדלה שחווה קשיים בתוך הקורונה? מה אתה חושב? מה אתה ממליץ? אוקיי, אז קודם כל דיברתי קודם על נתונים, כי צריך להבין שההורה חרד, הילד חרד. שההורה במצוקה,
הילד במצוקה. הילדים שלנו הם נייר לקמוס שלנו, הם קולטים את המצוקה שלנו, ובישראל כרגע המצב של המצוקה מאוד קשה, גם בגלל החוסר ודאות, גם בגלל המצוקה הבריאותית, ה-CDC ראה שככל שיש עלייה בתחלואה ובתמותה, יש עלייה במצוקה הנפשית, וגם בגלל הצונמי הכלכלי שעושה שמות בבתים רבות בישראל. כן. אז קודם כל חובה עלינו ההורים להרגיע, לשדר בבית נינוחות, אם לנו יש מצוקה, לטפל בעצמנו. לפעמים הטיפול מספיק על ידי זה שאני מוצא אוזן קשבת שאני יכול לפנות אליה, שאני יכול שם לספר את המצוקה העוברת את האקוטית שלי. זה יכול להיות בשיחות בערן, זה יכול להיות על ידי פסיכולוג ועובד סוציאלי, זה יכול להיות צריך להגיד שקופות החולים מאפשרות שלושה בנקל. טיפולים בחינם למי שמבקש, אפרופו מה שאתה אומר. זה נכון מה שאת אומרת, אבל רק כדאי לדעת, קודם כל באיראן יש עלייה במאות אם לא אלפי אחוזים בפניות, וגם השלושה טיפולים שאת מדברת, ה-waiting list הוא מאוד מאוד ארוך, ואנשים לפעמים כן. נרשמים היום ויקבלו את הטיפול עוד כמה חודשים, אז צריך להבין את הנושא הזה. אני שומעת דווקא דברים טובים, דוקטור רבינוביץ', על הטיפול הזה, אולי אתה מכיר אחרת, אבל אני שומעת דברים טובים לאחרונה. לא, מה שאני אומר, המערכת כן. עובדת נפלא, הקולגות שלי, הפסיכולוגים, העובדים הסוציאליים, הפסיכיאטרים, כן. עושים עבודת קודש, עובדים ימים כלילות, לא תמיד אנחנו מצליחים לעמוד בביקוש, ההיצע לא תמיד עונה על הביקוש. כן. מי שמגיע אלינו מקבל שירות מצוין. אני כן יכול להגיד, וזה טיפים להורים. אחד, קודם כל, אם אתה בלחץ, תטפל בעצמך. תטפל בעצמך, זה קודם כל לתת לגיטימציה לתחושת חרדה שלך, להוציא אוקיי. את זה החוצה, לא לשמור בפנים, תסדר גם לך סדר יום עמוס, עשיר ומלא בתוך הבית, סדר יום מקובע, תשתדל שהבית עצמו יהיה לפי שעות מסודרות, והכל יתנהל בצורה דיכוטומית מאוד מסודרת, שיהיה חלוקת תפקידים, שאין תרבות, תביא את התרבות הביתה, על ידי הרשתות, על ידי נטפליקס וכדומה. טוב. פעילות גופנית מאוד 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 חשובה בתקופה הזאת, כי מעלה סרטונין ואנדורפינים במרווח הסינפטי, לא צריך חדרי כושר. מספיק לפעמים לעשות פעילות גופנית על ידי יוטיוב. יפה, דוקטור אילן רבינוביץ', תודה על הדברים האלה, מעניין מאוד, לקחתי בעיקר את הפעילות הגופנית. תודה. תודה על הדברים האלה. נדמה לי שאפשר לסכם את מה שהוא אמר בזה שהחוסן של ההורים, זה כן, המפתח לחוסן של הילדים. אתמול בוועדה באמת נתנו גם לבני הנוער לדבר, והדברים שעולים שם, שוב, אני כל פעם מנסה לקחת את הקורונה בפרופורציה. אנחנו עוד משהו כמו חודשיים, שלושה כבר נהיה שנה במשבר. אני זוכרת שבאזור ינואר עוד היינו בחול, בסדר? אז כזה פברואר, מרץ, ככה אפשר להגיד שככה... מרץ, כן. הקורונה התחילה כבר ממש ככה להאי ולהעיק, אחרי זה הגל הראשון וכו'. אני כל הזמן מנסה לראות איך אנחנו לוקחים את הדברים האלה בפרופורציה, כי מדינת ישראל עברה פה מלחמות ועברה ימים קשים, וגם, אפשר להגיד שגם בגולה עברנו ימים יותר קשים, העם הזה חווה, ולכן אני לא מתעלמת מהדברים שאומר דוקטור רבינוביץ', ועדיין אני אומרת, אפשר לנסות ככה. זה ברור שפרופורציה זה דבר בדיוק, מאוד מאוד חשוב, ולראות מה אפשר לקחת מהדבר ברור, הזה. ברור. יש כאלה שחווים קשיים באמת כן. גדולים, אבל תדאגו לעצמכם. וגם לא גדולים, חשוב. וגם קשיים קטנים. נכון. כי כולנו באיזשהו רמה חווים קושי נפשי ברמה מסוימת. אני חושבת שאפשר להגיד את זה באמת על כולם. כן, כולנו מרגישים שהתקרה ככה נמחה כן, קצת כן, מעל הראש, אבל זה יעבור. טוב, אז מליאה. בוא נראה מליאה. כן, כפי שאמרתי, לסגור את מערכת החינוך היה מהלך חסר היגיון. במקום זה ניתן היה לעשות שתי פעולות עוד בקיץ. פעולה ראשונה, להכשיר את מבנה הציבור, מתנסים, לזכור חיילים שמתאימים לכיתות לימוד, להגיע למצב של עד 20 תלמידים בכיתה. והפעולה השנייה, לגייס סטודנטים, אני כבר מסיים, לגייס סטודנטים לצורך תגבור צוותי המורים ולהכיר להם בזה כהתמחות עתידית. אמרתי שניתן היה לעשות את זה בקיץ, אבל אפשר לעשות את זה גם עכשיו. זה עוד לא מאוחר. נתניהו אומר שאין כסף לקפסולות לתלמידים. השאישה לצר החינוך גלנט, איך מתוך תקציב של 1.750 מיליארד שקלים, משפט אחרון, שהוקצה להכנת מערכת החינוך לשנת לימודים תשפ"א, הוא ניצר רק 4%. כדי להבטיח את עתיד ילדינו, צריך פשוט לרצות לעשות את זה. כל השאר, תרוצים.
תודה. תודה רבה. חברי הכנסת, אני אבקש מכם, יש לנו סדר יום מאוד מאוד ארוך. אני מבקשת להישאר במגבלות הזמן שמוקצב. 10 דקות, לא? 5 דקות. 5 דקות זה הזמן שניתן לנאומים במסגרת ציון הימים המיוחדים שלנו. חברת הכנסת מרב מיכאלי, בבקשה. הכל בסדר? תודה רבה, גברתי יושבת הראש, אדוני השר, חבריי, חברותיי, חברי הכנסת. איפה הלך חבר הכנסת מרגי, שאמר, את אמרת, לא מהנגב, אבל אני עשיתי שנת שירות בירוחם, ואהבתי באמת כל רגע להיות שם. הייתי כמו בבית, שנה שלמה באמת, כאילו להיות בעיירה, לא משנה לאן הלכת, כאילו את לא צריכה להחליף בגדים שיצאת מהבית. אני כבר לא רוצה לדבר על באיזה משקל חזרתי אחרי כל האוכל שאכלתי בכל הבתים החמים מאוד שערכו אותי באופן קבוע בירוחם. אז באמת היחס שלי לנגב, מעבר לרמה האישית, נשים את זה בצד. אני רוצה להגיד ש... זה טרגי ממש בעיניי, שכשהכנסת מציינת את יום הנגב, באותו יום ממש מדרשת שדה בוקר, שהקים אותה דוד בן גוריון, שגם עבר לגור בנגב, נמצאת בסכנה מאוד מאוד מוחשית של סגירה. מדרשת שדה בוקר שכוללת גם בית ספר שדה, גם תיכון פנימייתי לחינוך סביבתי, גם מכינות קדם צבאיות לפיתוח מנהיגות, פשוט בסכנת סגירה, משום שהממשלה הזאת, עוד אחת מהפשלות והתקלות שלה, היא שהיא החליטה לא להעביר להם כסף, גם לא את הכסף שהם הפסידו בגלל היעדר הפעילות מהקורונה, הם פשוט עומדים בסכנת סגירה. למותר לציין שמדרשת שדה בוקר בנגב לא נהנית מהתמיכה שנהנות אולפנות וישיבות ביהודה ושומרון. שכן ממשלות... חזרנו חברים, שלום לחבר כנסת משה אבוטבול משס. מה שלומך? ברוך הבא, עוד לא התראיינת אצלנו כאן. כן, שיהיה לכם בהצלחה, ואני שמח שאתם ככה עורכים בתוך הכנסת. מה זה? כל הכנסת היא בכלל סביבנו, אנחנו המרכז. אני חושבת שאני כאן יותר מחברי הכנסת. אני מקווה שלא אתם המערכים שלנו. כן, בדיוק, זה עניין. כי תכף אנחנו נשקול להטיל עליכם ארנונה. תכף תגיד לנו אם אנחנו, אם אתם ממשיכים כאן או לא ממשיכים כאן, אני לא יודעת מה יהיה. אני חושב שאתם יכולים להיות רגועים. כן? יש לנו ולכם עוד הרבה זמן עבודה. כן? כן. מה, אנחנו לא הולכים לבחירות? לא, אני לא חושב, אני חושב שזה יותר איומים, יותר דיבורים, אני מאמין שנמשיך לשרוד עוד. למה? איך אתה... כי תראי, בסופו של דבר, הדבק הכי חזק בפוליטיקה זה גם מצד אחד העשייה, וגם מצד אחד הכבוד, העוצמה, הדברים שהם מביאים לזה. אבל ההודעה של ש"ס ממש נוזפת בכחול לבן היום. כועסים. הבטחות שלא ממומשות. בלילה אומרים משהו אחד, בבוקר אומרים משהו אחר. תראי, אני רוצה לומר בצורה ברורה ביותר, לדעתי, הטעות הכי גדולה שתהיה של כולם פה, של כל באי הבית, אם יאפשרו לצאת למערכת בחירות. זה יהיה נזק מאוד גדול לעם ישראל. אנחנו צריכים עדיין, למרות הקושי, להמשיך לשרוד. אבל הנה, אתם יודעים לא, הנה עכשיו... אני שומע איומים, זה כן. מאוד מזכיר לי את אותה בדיחה נחמדה, ש... אישה אחת מהירה כל בוקר את בעלה ופותחת את החלון ואומרת לו היום יום נעים, היום יום נעים, כל יום היא אומרת לו את זה, אז הוא אומר לה, ריבונו של עולם, מה את מתכוונת? אז היא אומרת לו, היום יום בהיר, מה הכוונתך? אתה פעם איימת שיום בהיר אתה תקום ותברח, אז אני מזכירה שהיום יום בהיר. אנחנו לא אוהבים איומים ולא נחיה על... אז היום יום בהיר ביחסים בין ש"ס לכחול לבן? זו השאלה שלי. אני חושב שבעזר השם ש... היום זה יום שצריכים גם כן להגיד דברים מסוימים, וברגע ששס אומרת את זה... חבר'ה, אתה יודע מה זה מרגיש לי? זה מרגיש לי שכחול לבן עושים בקואליציה הזאת כל העולה על רוחם. הם הבטיחו לכם אתמול שהשר איציק כהן יישאר בתפקיד שר, הבוקר הם שינו את דעתם בגלל תפקיד של מנכ״ל משרד משפטים. אני בכלל רוצה לדבר איך הם מתנהגים עם השותפה לקואליציונית הליכוד, שזה בכלל מתחת לכל ביקורת, אבל הם פשוט עושים מה שאתם רוצים, ושס... מה שהם רוצים. ושס ומפלגות אחרות כל הזמן אומרות, יהיה בלי בסדר. ספק, בלי ספק שיש כאן משהו שהוא לא מכובד. כי בוא לא נשכח את הכמות.
הכמות של חברי הכנסת של כחול לבן היא מאוד מזרית, שהם באים איתם כנידוניה לקואליציה. כן. עם כל זה הם קיבלו ממשלה פריטטית. נכון. קיבלו יותר מדי פריבילגיות, כמות של שרים. אני חושב שזה היה טעות מצידם עוד. אתמול אמרתי למישהו, תראה איזה ג'לטנמן, ידידנו בני גן, שוויתר על הנושא של השרות לרב יצחק כהן, ופתאום שומעים נגינות חדשות. כן. זה רק מביך. דבר שני, אני לא חושב שכל דבר אנחנו צריכים להיות אשמים בכל מיני מאבקים שיש ביניהם. יש פתגם בצרפתית שאומר, אם ההוא מצונן, אני לא צריך להתעטש. כן, אבל אתה מסתכל על זה כאילו מהיציע, ואתה אומר, אוקיי, אז היום הם אמרו, אחר ההוא נעלה, ואנחנו... אבל בסופו של דבר, אתם צריכים לנהל מדינה. נכון. ולא נראה לי שאפשר להעביר החלטות בצורה כזאת. כשכל הזמן עסוקים בפוליטיקה קטנה, הוא יהיה סגן שר, הוא יהיה שר, אנחנו נמנה את זה, כשאתם תעסו כל הזמן בהורדות ידיים, זה נראה לא טוב. אני קודם כל מסכים, אבל אני רוצה לומר לך שלמרות הכל, עם ישראל חי וקיים. הממשלה עושה דברים, מטפלת בנושא של החיסון, ראש הממשלה עושה עבודה נהדרת בנושא הזה. מטפלים בנושא של המאבק של הקורונה, כי שם הבלבול מאוד גדול, כי אין לנו בזיכרון הארגוני דברים שקרו במגפה כזאת היא כבר 100 שנים. כן, אבל יש דברים שאנחנו רואים לנגד העיניים. למשל, רצו לעשות קורסים להכשרות לעובדים שאיבדו את מקום עבודתם בקורונה. זה לא קורה כי רבים על הקרדיט. לא, זה לא רבים על הקרדיט. השאלה איפה טוב יותר, האם במשרד האוצר או במשרד העבודה והרווחה. לא, זה שאלה מי יקבל את הקרדיט, האם זה יהיה שר האוצר או שר העבודה והרווחה. תקשיבי, מה זה משנה? שתיהם קץ. את מבינה, מבחינתנו לא אכפת לי שיגידו שהקרדיט שייך למי שנושא את השם קץ. אני שוב אומר, אני חבר בוועדת העבודה והרווחה, אז אני גם נגוע. אני חושב שצריכים להתחלק שווה בשווה בקרדיט. אל תשכחי שאנחנו יושבים שם שעות על גבי שעות כדי לנסח ולאבד את החוקים. חיים עושה עבודה נהדרת. אני חושב שישראל צריך גם לאפשר לחלוק את ההישג, ואל תשכחו ששניהם מהליכוד. הם שניהם יוכלו לבוא לבוחר, להגיד לו, אנחנו עשינו את זה. וגם שס. אתה מסתכל על מה שקורה היום בחברה החרדית, יש כן. היום, אני יכולה להגיד שלפני כמה חודשים שמעתי המון כעס מהחברה החרדית כלפי נבחרי הציבור. כן. אתה מרגיש בזה היום? תראה, היו תקופות שבאמת היה זעם מאוד צבור אצלם, בפרט באותן תקופות שראינו את המשטרה משתלחת בציבור ומקים אנשים וכל מיני דברים שהיו בחתונות, אם את זוכרת. קצת זה ירד, אני חושב שבאמת, ברוך השם, הודות ותודות לפעילותו של שר הפנים שלנו, יושב ראש התנועה הרב אריה דרעי, ששוחח על כך גם עם ראש הממשלה, גם עם השר לביטחון פנים. היו כמה פעולות בנושא הזה, נפגשנו עם ראש הממשלה, היו כמה דברים שקצת הרגעו את השטח, אבל את יודעת... אבל עדיין בתקשורת, אתה יודע. עדיין בתקשורת מציירת אתכם כ... עדיין, לך אני אומר את זה, התקשורת, אתם בכלל זה יצירת מופת מונומנטלית. תודה, אנחנו ניקח את זה לפרומו. אין בעיה, רק אני רוצה לומר את זה. רגע, רק תגיד את זה במשפט שלם, אתם בערוץ 20. אני רוצה לומר שיש הבדלים בין התקשורות. כן. ישנה תקשורת שהיא בעצם תקשורת לא רק נשכנית, אלא גם כן כזו שאפילו את האמת המינימלית לא אומרת. אני אקח כדוגמה. שהיינו ערים אדומות, הערים החרדיות, כמה באמת ביזו אותנו, הרגו אותנו, מה לא עשו לנו באותה תקופה. היום, שברוך השם, הערים הן ירוקות, לא מצייצים, לא מדברים על זה. תביני שאנחנו מרגישים שהתקשורת... הערים ירוקות בגלל שבאמת יש שם פחות חולים, או שלא הולכים להיבדק. בואי, אי אפשר להסתיר גם מתים, אולי תגידי גם כן זה. מי שחולה בקורונה... לא, יכול להיות שלא הולכים להיבדק, לא הולך להיבדק, אם הוא לא נבדק, והוא לא מטפל בעצמו, גם יכול להגיע אחרי זה לכסיסה בבית חולים. אז בואו ננסה קצת לתת פרגון אמיתי שהייתה פה בסייעת הדשמי העבודה טובה של הציבור והם עשו דברים טובים, אבל בתקשורת משום מה שוכחים להזכיר את זה, יודעים רק לבוא לדבר על מה, על אדם נשך כלם. תגיד, על כלב איך... נשך אדם לאבדי לא אומרים את זה, על זה שאנחנו טובים את זה לא מציינים. איך רפואית לדעתך זה קרה? כן. שלמרות שהיו תלמודי תורה שהיו פתוחים וחלק מהישיבות חזרו עוד לפני שהיו כל מיני מתווים וכולי, כן, ובכל זאת זה ירד. מה ההסבר שלך? אני מאמין שאיתך אני יכול, אני רוצה להגיד לך שחוץ מהקדוש ברוך הוא אני לא רואה משהו אחר, אבל גם אלה שלא מאמינים רואים את זה. היה פעם איזה מיליונר אחד שהחזיק, היה כופר גדול. היום אנחנו בשעת סיפורים. היום זה סיפורים, שעת סיפורים. המיליונר הזה היה כופר גדול, אבל הוא החזיק חמסה.
אז בא אליו איזה רב אחד ואמר לו, יתרים אותו לאיזה משהו, אמר לו, אני רואה שאתה קצת מתעורר, מחזיק חמסה, אומר לו, לא, שמעתי שהקדוש ברוך הוא עוזר גם לכופרים, מבינה? טוב, חבר הכנסת אבוטבול, צריך להגיד, גם כשיש משהו בקיצון, לא צריך לעודד את זה, לא מדברת על מוסדות התלמוד של ש"ס, אני מדברת על... זה בא ממקום אחר, בוא נגיד, אבל גם כשיש את הדברים הקיצוניים, את ההפרות הקיצוניות האלה, אנחנו כמובן... לא צריך לעודד את זה. לא, אנחנו לא באים לעודד. אני רק בא להגיד דבר אמיתי, שכשרואים גם כן דברים חיוביים בכל מגזר, בכל מגזר, גם נראה את זה במגזר להבדיל הערבי או מגזר אחר, כדאי גם לציין את הדברים האלה, כי זה גם נותן מוטיבציה להמשך. מה קורה עם הנוער, סליחה, מה קורה עם הנוער שלכם בזמן הסגרים, ילדים, נוער? תראי, זה לא קל, זה לא קל. אתמול היה לנו דיון בוועדת הקורונה, ודיברנו על זה בנושא הזה שמאוד קשה להם עם הנושא של הלמידה מרחוק. ואת יודעת, זה הפך להיות במקום למידה לרחוק, רחוק מלמידה. זה מאוד מאוד קשה להם. הם מתגעגעים לאופן הקלאסי שהם היו רגילים ללמוד. ואני מאוד מאוד מקווה שהקדוש ברוך הוא יעזור עם החיסון הזה, שיזדרזו טיפה יותר, שנוכל לחזור לשגרה, כי פשוט הנערים מתפוצצים. אני רוצה להגיד לך, דיברתי עם פסיכולוגית מאוד גדולה, והיא אומרת לי, תקשיב, אתה לא יודע מה המצב הקשה שלנו. גם ככה בימים רגילים יש לנו תור ענק לתלמידים. עכשיו זה נעשה כפול ומכופל ואין תקנים. יש לנו שנייה לשאול אותה משהו. כן. נורא מעניין אותי, בחברה החרדית הרי לא מכניסים אינטרנט, נכון? כן. השיעורים לא. הולכים בטלפון. כן. כשמסתכלים למשל על חב"ד ברחבי העולם, בני שליחים, הם לומדים דרך האינטרנט. הם במשך שנים שם, אני גם אגיד לך למה. למה אי אפשר לאמץ את זה? בוא, אני אומר לך שם, שם זה נעשה ברוב דוחק. הם לא עשו את זה, אני הייתי פעם אורח בשבת, באיזה מקום כזה מרוחק. והוא אומר לי, תשמע, יש לנו בכמה נקודות כאלה מרוחקים, אז יש אחד שמעביר את זה. כן, עומד אחד מסינגפור ואחד מרוסיה ואחד מאפריקה. יפה, אבל זה לא נעשה מתוך מצב כזה שהם כאילו מרוצים ושמחים בזה. גם להם זה קשה, אבל זה גם לא נעשה על מהלך כל היום. זה נעשה מספר שעות בודדות. ככה זה בזום. כן, אבל בואי, אל תחשיבי את כולם עם אותו סבלנות. ואני אגיד לך עוד משהו, ואני רוצה בזה לשבח את הנושא הזה. אל תשכחי שכשמדובר בנושא של לימוד התורה, דברים כאלה שבאים עם ערכים מסוימים של ביטול תורה וכל הדברים האלה, אז הם מוכנים לספוג גם את הקושי שבדבר, כי הם יודעים שזה קיים חיינו ואורך ימינו. חבר הכנסת אבוטבול, איך אתה מרגיש? אני היום מרגיש הרבה יותר טוב, ברוך השם עברנו את הקורונה, יש אפילו תעודת מחלים וירטואלית. כן, בדגו לך בדם שיש לך נוגדנים. הכל בסדר, אנחנו בעזרת השם נעשה גם סרולוגי, אבל המציאות היא אחרת, היה באמת ימים מאוד קשים. כמה? שבועיים כאלה, באמת לא קלים, גם חום וגם כל הגוף היה ממש מפורק. אבל בחסדי השם התפללנו, היינו צריכים קצת אוויר חמצן. היום מה? היום מה נשאר? היום ברוך השם, קצת עייפות. מריח? קצת עייפות, אבל כשאני מגיע לתקשורת אני ערני. משהו חודש כסלב אגב, לא אמרנו חודש טוב. חודש טוב, הוא מבורך לכולם, אני גם רוצה לאחל באמת לכולם. תגיד לנו משהו חודש כסלב, זה מסמן שני דברים. משהו מתוק על חודש כסלב. חודש כסלב, אני רוצה לאחל לממשלת ישראל חודש כסלב. כיס ולב. שיהיה לנו כיס תקציב טוב בקרוב, ושיהיה לב אחד לשני, שנואב אחד לשני, ושנפסיק לריב ולהתכותב ולעשות פדיחות בציבור. יצליחו להעביר תקציב ב-23 בדצמבר? אני מאמין שימצא הפתרון. באיזה צורה? לא אוכל להגיד, כי זה סודי. תודה רבה לך, חבר הכנסת משה אבוטבול. פרסומות! כן, חזרנו. תגידי, שרה, מה דעתך על כל האמירות האלה לגבי ככה, לא תהיינה בחירות, אנחנו מאמינים בקואליציה וכו' וכו'? האמת שאני מאמינה שלא היו בחירות. כלומר, זה מין כדור שלג ש... לא במרץ ולא באזור יוני-יולי? לא. יוני-יולי, אני לא מדברת עכשיו. אוקיי. זה לא יקרה. נדמה לי שהם כל אחד ככה עושה את ההצגות שהוא צריך לעשות. אבל בסוף אין להם אינטרס. מה הבעיה? שבכדור שלג יש לו את הדינמיקה משל עצמו. כן. לפעמים אם הוא יוצא זה מאבד שליטה. אם את תשאלי אותם אחד אחד, אף אחד לא רוצה. אף אחד לא רוצה בחירות. הם רוצים את המקום שלהם. יש להם... אפילו נלך לדברים הקטנים. כן.
יש להם את העבודה שלהם, יש להם את הרכבים שלהם, יש להם, בשביל מה הם צריכים עכשיו עוד פעם ללכת ולהתחנן ולהידפק על דלתות שיצביעו להם? נוח להם. כי אבל... האלקטורט שלהם כועס עליהם מאוד, ואני חושבת שזה ניכר... ומה מחכה להם בחוץ? עוד יותר גרוע. זה ניכר בכל, בכל המפלגות, האלקטורט לא מרוצה, זה סוגיה אחת. הסוגיה השנייה, שאין להם משילות. ודיברה השבוע דינה זילבר על משילות, כן? היא יודעת היטב מה זה משילות, אולי זו הבעיה המרכזית. אבל כשאנחנו רוצים שנבחרי הציבור שלנו ימשלו, אז זה לא מתקבל בפועל. ובסופו של דבר, אני חושבת ש... תראי, הליכוד, ולא סתם אנחנו מדברים על זה כל הזמן, הליכוד מאוד מתבזה בשבועות האחרונים עם כל מה שקורה עם כחול לבן. הם לא מצליחים אפילו לטפל. תראי, הסיפור עם בגץ וניגוד העניינים של נתניהו הוא אדיר, כי עכשיו הכניסו את אמיר אוחנה לכל הסיפור הזה. כן. כלומר, לא רק נתניהו, ככה... כלומר, לאנשי ימין אסור למשול? כן, ככה לפי מנדלבליט. כי יהיה להם ניגוד עניינים. לא רק נתניהו לא יוכל למנות, אלא גם שריו. עכשיו, כשמנדלבליט גלגל... זה הופך את נתניהו לברווז צולע, בעצם. זהו, אז כשמנדלבליט גלגל את רעיון הנבצרות, אז אמרו, לא, זה לא יגיע למקום הזה, כי אז זה באמת הפיכה. אז אין נבצרות, כרגע רעיון הנבצרות ירד, למרות שמנדלבליט עדיין מדבר עליו ברעיונות שונים ומשונים, אבל... סמכויותיו של נתניהו לאט לאט נלקחות ממנו. נכון, הרי מי אמר שחוק יסוד הממשלה קובע שראש ממשלה מכהן, שהוגש נגדו כתב אישום, יכול להמשיך להיות ראש ממשלה. וזה מה שמנדלבליט אמר גם. כלומר, הוא נתן הרי את הגושפנקה והוא אמר זה חוקי. כן. אז עכשיו מה הוא עושה? הוא כורך את זה עם זה, אבל שלא יעשה את זה ושלא יעשה את זה, בעצם לא נותן לו למשול. והשאלה הגדולה היא באמת, כמה, את יודעת, כל הזמן אומרים, אנחנו כל פעם שואלים מה המהלכים האלה של כחול לבן, ולאן הם באמת חותרים. אבל, ובסוף של דבר, זו שאלה מעניינת מה נתניהו יחליט לעשות ולאן הוא יחליט ללכת. אבל, בכל הסיפור הזה צריך להבין שמינוי פרקליט מדינה, מינוי משנה ליועץ המשפטי לממשלה, שחליף את דינה זילבר, אגב, מינוי יועץ משפטי לכנסת, כל הדברים האלה הולכים וקורים עכשיו, והליכוד לא במשחק. אבל השאלה היא שוב תמיד האלטרנטיבה. כן. כי כשבן אדם רוצה לעשות שינוי, הוא צריך לראות מה האלטרנטיבה שיש לו, וכרגע מבחינת נתניהו זה או להמשיך להתנהל עם גנץ באיזושהי צורה, או שהוא יפרק את הדבר הזה, הקואליציה האחרת, שונה לחלוטין, שהוא יכול לעשות, זה עם בנט. האם הוא יעדיף את בנט? אני לא חושבת. מה הציבור של נתניהו רוצה? תראי, בסוף... במדינת ישראל יש רוב ימני. כן. הרוב היהודי הוא ימני. כן. אין שום סיבה בעולם שלא תהיה קואליציה ימנית איתנה ויציבה במשך שנים רבות. כן. חוץ מהמאבקים האישיים. כן. ליברמן שפעם היה, לקח את הקולות לימין והלך לשמאל. לא רוצה לשבת עם נתניהו, נתניהו לא אוהב את בנט, בנט לא אוהב את נתניהו, והנה אנחנו נמצאים בממשלה שהיא עכשיו, תראי, אחד מחזיק לשני בגרון. לצורך העניין, אנחנו לא יודעים כמה בנט יסיים בבחירות האלה, 20 מנדטים להערכתי לא יקרה, הסקרים מאוד מפרגנים לבנט כרגע. לא, כי אבל... כי הוא לא צריך להגיד לאן הוא ילך. כי הוא לא אומר לאן הולך. כן, ברגע אבל, שהוא אבל, יגיד, אוקיי, אני הולך עם סמוטריץ', של... אז משמאל לא יצביעו לו. אבל הסוג של בייס הולך... של בנט בסוף אינטוש אותו, אם זה יהיה המצב. כלומר, זה לא... אי אפשר כל הזמן לשחק את המשחק הזה. אני מזכירה שהוא כבר מדבר על ירידה מ... הוא דיבר על... אני ארד מעניין הסיפוח לזמן הקרוב. מוזר שהוא משתמש בכלל בביטויים האלה, אחרי זה מגיעים... הוא מנסה לכוון למרכז, מגיעים ואז... מגיעים רמזים מכיוונו של בנט, שהם גם כל עניין המחת המשפטית הם שמים בצד בתקופה האחרונה, אמר את זה מתן כהנה ככה, העלה את זה באיזשהו רעיון בגלץ וכו'. אז השאלה באמת, האם בנט בסוף לא נכנס פה לאיזשהו מלכוד סחרחורת, והוא בסוף... אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. התחלנו את הדיון הזה, זה האם יהיו בחירות או לא, האם יש אינטרס לנתניהו ללכת לבחירות. אז אני אומרת, בסופו של דבר, האופציה שלו זה או להסתדר עם גנץ, יחסית אדם נוח, או ללכת לאיזושהי קואליציה בחירות וקואליציה עם בנט. טוב, אני לא בטוחה שניסן קורא נוח. אני לא בטוחה ב... זה גם שאלה. טוב, חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד מצטרף אלינו. ברוכים הבאים.
במקום שהוא יגיד לנו שלום, ברוכים הבאים, ברוכים אני אומרת לו, כי זה ברוכים בעצם הנמצאים. אנחנו הגענו למסקנה שכל הכנסת היא בעצם בשבילנו עומדת, ואתם האורחים שלנו. לא, זה בסדר גמור, המקום, המשבצת הזאת היא כבר של ערוץ 20 בטאבו, זהו. תודה. בדיוק. תודה. טוב. כמה דברים לפרומו יש לנו היום. כן, היום. ספר לנו דברים, עכשיו, ממש היום, היום או אתמול? היום. היום, היום, ספר לנו. על הצעת החוק שלי, חוק חוזה הביטוח, זו בעצם הצעת חוק חברתית שבאה לעזור לאוכלוסיות החלשות. מה שהיא אומרת בעצם, בחוק חוזה הביטוח, תקופת ההתיישנות בתביעות של בריאות, סיעוד וחיים, היא רק לשלוש שנים. והגיעו אליי פניות של אותם אזרחים ששילמו כל החיים את הביטוח והגישו את התביעה, אבל גם במהלך הגשת התביעה עברו שלוש שנים, ולמרות שהם שילמו כל החיים, הם לא היו זכאים לקבל את מה שבגינו הם שילמו. שלוש שנים עברו, מאיזה, ממתי? מרגע התביעה מתחילה ספירה, והיא לא נעצרת, רק על ידי הגשה לבית משפט. לכמה זה עולה? סליחה? לכמה שנים? לחמש שנים, כן. לחמש שנים, כן. מדהים. בנוסף, הוספתי לחוק גם, אנשים לא ידעו שמסתיים את תקופת ההתיישנות. ויש לי גם איזה מייל שהשגתי מאיזושהי חברת ביטוח, התכתבות פנימית, שהיא אומרת לו, היא מספרת לו על איזשהו מקרה, ושיש לו איזושהי פוליסת ביטוח, אבל עדיף להצניע אותה כי היא תכף מסתיימת. זאת אומרת, האזרח הקטן זה סופר... לא, כי חברות הביטוח יודעות היטב את החוק על חשבון האזרח, והן משתמשות בו, ואני מניחה שגם הגיעו אליך פניות... ממה שנקרא הכוח הרב של חברות הלובי. הביטוח. הלובי. כן, היו לחצים, זה טבעי, הם רוצים להרוויח כסף. אני נבחר ציבור, אני אמור לשרת את הציבור, ואני שם בעיקר דגש על האוכלוסיות החלשות, על הפריפריה, כמו שאתן יודעות. ובנוסף, מה שיהיה בחוק זה שחברות הביטוח יחויבו ברגע שהוגשה תביעה, שנה לפני ושלושה חודשים לפני, במכתב ברור להודיע, כי לפעמים הם גם מושכים זמן. הם מושכים זמן... תקשיב, אם אתה רק לוקח את הנושא של חברות הביטוח אל מול הצרכנים, ורק על זה עובר סעיף סעיף ומתקן אותו לטובת הצרכן, קנית את עולמך בכנסת. רק בשביל זה היה שווה להיכנס. מה הדבר הבא שאתה רוצה לעשות? אתגר הוא להביא את זה לציבור, כי בסוף הציבור לא מכיר את זה. הציבור, כן, הרבה אנשים שתבעו את חברות הביטוח, הם לא ידעו שמסתיים את תקופת ההתיישנות, ותוך כדי התהליך בעצם עברה התקופה, ואפילו שהם תבעו את חברת הביטוח, הם הגיעו לבית משפט ואמר, אני מצטער, החוק אומר שלוש שנים, אז עכשיו יהיה להם עוד שנתיים, עכשיו הם ידעו בצורה ברורה מתי זה הולך להסתיים, והם יחתרו מהר להגיע להסכם מול חברת הביטוח כדי לקבל את מה שמגיע להם. מה הסעיף הבא שאנחנו לא יודעים שדופקים אותנו ואתה תציל אותנו מחברות הביטוח? הסעיף המרכזי שלי הוא לא, זה לאו דווקא חברות ביטוח, אבל זה הנושא הדגל שלי שאותו חרתי, נושא שחרתי על דגלי זה צמצום הפערים במתן שירותי הרפואה בין הפריפריה למרכז. רגע, אבל כבר עזבת את חברות הביטוח, סעיף אחד וזהו. רגע, אבל אני לא הולך לפי, אני לא הולך לפי חברות, אני הולך לפי הצרכים של האוכלוסייה שאותה אני מייצג. חבר הכנסת כסף, לפני זה, אני רוצה, אנחנו נחשפים בימים האחרונים לעוד התעללויות בילדים, בגני הילדים, ואיפה הדבר הזה עומד? אנחנו אני, כן, אני עדכן, זה, כן. את באמת עוקבת וכל הזמן מעלה את זה הזמן, על סדר אוקיי. היום, וזה חשוב, לא, אני, גם, אני מודה לך על זה. אני יודעת שיש פה שר שמאוד חשוב לו לטפל בגננות, משום מה לא אומרים את זה, איך השר ניסנקורן כל הזמן מערים קשיים על הסיפור הזה, אז בגלל זה... את תסבירו על מה אתם מדברים. יש את התופעה של ההתעללות בפעוטות, כן. תופעה שלצערי אנחנו בעצם, אפילו כל שבוע אנחנו רואים מגן אחר התעללות מזעזעת, ואני מניח שיש עוד התעללויות שאפילו אנחנו לא נחשפים, והצעת החוק שלי אומרת שמי שהורשעה, תיכנס לכלא, לא עבודות שירות, לא מאסר על תנאי ולא כנסות, שזה מה שלצערי מתרחש היום בבתי המשפט. רגע, הצעת החוק הזאת כבר כמה חודשים שאני מול שר המשפטים ניסנקורן, שהוא מתנגד לסעיף שאני רשמתי שאי אפשר יהיה להמיר את זה בעבודות שירות, ועל זה זה תקוע. למה הוא מתנגד? אני לא מבינה. כי מבחינתו, הייתה ישיבה גדולה עם כל צוות משרד המשפטים, וכאילו אני סוג של מגביל את את השופטים, אבל מה לעשות שהמציאות היא שזה העונשים שהן מקבלות, וזה עונש לא מידתי, לעומת המעשה. אז האמת שדווקא היום נקבעה פגישה לשבוע הבא,
ואני מקווה שנעביר את החוק החשוב הזה, שגם יהיה מידתי בנוגע לאותה אנישה. חבר הכנסת קץ, וגם אתה אותן... יודע, תראה, אני כל הפעם מעבירה ביקורת על ניסנקורן על כך שהוא מטרפד לכם מהלכים בליכוד, ואני רואה את זה כמעט בכל דבר שאני נוגעת בו. אגב, שווה לעסוק בכל העניין עם ההתיישבות הצעירה, גם על מה שקורה מבחינה המשפטית, איך הם מונעים שם דברים. אולי מחר נעסוק בזה באמת, אבל הסיפור הזה הוא הכי מדהים, כי אם הכנסת תפוזר עכשיו, אנחנו לא נראה... אנחנו, הרבה דברים לא יקודמו, אבל זה באמת נושא שחייב לקדם אותו, כי זה באמת, זה ממש, כל שבוע יש מקרה תעלות אחר, אני בקשר עם ההורים, אנחנו רואים את זה בטלוויזיה לשלוש דקות, אנחנו רואים את זה בטלוויזיה לשלוש דקות, הם חיים עם זה, הם לא ישנים בלילה, הם כבר מחכים וצמאים לשינוי חקיקה. אבל רגע תסביר לי, יש חוק שאומר שאסור להקות חסר ישע, כן? אסור להתעלל בחסר ישע. זה, יש התעללות, יש תקיפה, כן. אוקיי, אז למה צריך חוק מיוחד לגננות? עונש מינימום. כי מה שקורה היום, המקסימום בסדר, יש סעיפים של 9, יש סעיפים של 7 שנים, אבל תראי לי גננת שנכנסה ל7 שנים, לא תמצאי. את לא תמצאי שהן יושבות בכלל בכלא. זה הזוי, מה שהן עושות לילדים האלה, והעונשים המצחיקים האלה. היה גם עוד סיפור הזוי של מישהי שהורשעה בעסקת טיעון, ותוך כדי דיון שעשיתי בוועדה, נחשף שהיא עבדה בעוד מקום, ושוב פעם הורשעה בעסקת טיעון. אז הגשתי הצעת חוק שבוע שעבר, שאומרת, זה נשמע הכי מובן מאליו, אבל זה פשוט לא קיים, וזה כן מאפשר שמי שהורשעה, או שבתהליך שהוגש כתב אישום בהתעללות בחסר ישע, היא לא תוכל יותר לחזור לעבוד, לא עם ילדים ולא עם זקנים. טוב, אם היה שר מהימין שמתרבד עונש מינימום לגננות מתעללות, זה היה כותרת בושה בכל העיתונים. לצערי, אנחנו רואים את הכותרות על דבר... אני רואה את הכתבות בתקשורת, והשם של ניסנקורן בכלל לא מוזכר בהקשר. לצערי, על סדר היום, יש דברים שלפי דעתי ולדעת, אני חושב גם מרבית האזרחים, הם יותר בסדר היום הציבורי, והדברים האלה שהם באמת באמת חשובים לשמור על הילדים הקטנים שלנו, אז גם זה לא מתקדם, וגם אין שום ביקורת על זה שזה לא מתקדם. מה חשבת על הטפת המוסר של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, דינה זילבר? אני חושב שנעשתה פה, לפי דעתי, עבירה על תקנון שירות המדינה, כן. שאומר שמי שעובד נציג ציבור, לא נציג ציבור, עובד מדינה, אסור לו להעביר ביקורת על המשרד שלו או על הממשלה, mm-hmm. זה רשום בצורה ברורה. כן. ולפי דעתי היא מכירה את התקשיר, נראה לי שהיא מכירה את התקשיר, ועדיין היא בחרה להגיד את מה שהיא אמרה. זה לא הייתה פליטת פה. אנחנו נמצאים באמת במקום שכבר אין גבולות, שאם פעם הם היו שומרים את העמדה או את הדעה שלהם, אז היום זה כבר לא, זה לא במחשכים, לא רק נמצאים זה בבית, הם באים זה לעבודה, ואפילו כמו שראינו, מוסר. יוצאים עם זה החוצה ומטיפים כן. מוסר בצורה באמת בוטה, באמת חריגה, ואנחנו לא צריכים, אסור לנו לאפשר התבטאויות מהסוג הזה, זה אסור, זה כתוב שזה אסור, היא יודעת שזה אסור, okay. ועדיין היא אמרה את זה, ואני שמח על ההודעה של... אתה רוצה בחירות? אתה רוצה בחירות? לאזרחי מדינת ישראל לא בריא בחירות, אבל גם לאזרחי מדינת ישראל לא בריא ממשלה שלא מתפקדת. איזה מספר אתה בליכוד? תזכיר לנו. 20. אז אתה אומר, בחירות או לא בחירות, אני אהיה בסדר ב... לא, זה לא קשור אליי, אני לא מסתכל עליי ברמה האישית. אז אני אומר, לאזרחי מדינת ישראל לא צריך עוד מערכת בחירות, אנחנו אחרי שלוש, אנחנו בעידן קורונה, אנחנו כל היום בוועדת הכספים מנסים איך לעזור לעצמאים ולבעלי, התקופה היא סופר מורכבת. תראה, אתם מטפלים בקורונה, כחול לבן מטפלים, אתה יודע, מנסים למנות פרקליט, דנים בתקציב, וכו' וכו'. לא לקחו תיק של טיפול בקורונה. אנחנו משרתים את הציבור ולשרת את הציבור. לא שם בריאות. בדיוק, אנחנו משרתים את הציבור ולשרת את הציבור, זה להתעסק בדברים הקשים, עם האחריות. זה שר האוצר, זה שר הבריאות. אנחנו רצינו את התיקים האלה בשביל לעבוד קשה, בשביל לעזור לתושבים, וזה מה שאנחנו עושים כל יום. ימנו פרקליט מדינה, בדיוק, יש נושאים שהם יותר... קדימה, ומי ש... אתה יודע, מי שיסבול בסוף זה נבחרי הציבור של הימין, והציבור הימני, שזה... לכן אני אומר, זה לא טוב בחירות, אבל יכול להיות שגם לא טוב לאזרחים, ממשלה משותקת, שאנחנו כחברי כנסת קשה לנו להתבטא, קשה לנו להעביר חוקים שבגינם נשלחנו על ידי הציבור בשביל לעשות את השינויים האלה. אתה מרגיש, בוא נלך רגע למה שהתחלנו איתו, דיברנו עליו, על החוק עם הגננות. אתה מרגיש שהטרפוד הזה של ניסנקורן זה בגלל שזה חקיקה של הליכוד? אני מרגיש שניסנקורן צריך להבין שאנחנו משרתי ציבור.
לא משרתי משרד המשפטים. אבל הוא מטרפד חקיקה של הליכוד בגלל שזה של הליכוד? את זה אני אדע שבוע הבא. ברור שיש לו אינטרס והוא ירצה כן לתקוע חוקים של הליכוד. אני בטוח שהוא לא סס לעשות את זה, אבל מה לעשות? זה נושא שהוא חייב בסוף לטפל בו. אי אפשר לברוח מזה. אם הייתה לו אפשרות לא לחוקק חוק של מישהו מהליכוד, ברור שהיה עושה את זה. אבל הנקודה יותר משמעותית. אני בקשר עם ההורים, אני בקשר עם הציבור. אצלם אני עובד. הם שלחו אותי לפה. לא הפקידים במשרד המשפטים. צריך להיות האינטרס של אותם אמהות, אותם אבות שחיים עם זה, ולא אותה עמדה של אותו פקיד במשרד המשפטים. חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד, תודה רבה. תודה לכן. ושנשמע דברים טובים על החוק הזה. אנחנו דנים בו כמה, חצי שנה כבר? כן, כמעט, כן. ומחר החוק לגבי הביטוח יעלה לקריאה שנייה ושלישית, וזה החוק הראשון. מחר במליאה. מחר במליאה. אנחנו עכשיו למליאה. בדלות מן הגויים הסובבים אותם, וצום ותפילה וטהרת הגוף והנפש ובקשת מחילה מן האלוקים ותפילה כי ירחם על שארית הפלטה ויחזירנו לירושלים להתאחד עם שאר אחינו בית ישראל. מיקום המעמד היה על הר גבוה כפי שהיה במעמד הר סיני, וכהני הקהילה הם המנהיגים הרוחניים, היו מתפללים וקוראים בעשרת הדיברות ונושאים דרשות אשר מחד גיסה דיברו אל הקהל להיבדל מן הנחר הסובב אותנו ולא ליפול לזרועות הייאוש בעקבות הגלות הארוכה ולהמשיך לדבוק בתורת משה רבנו, ומאידך הפיחו בהם תקווה כי הנה עוד מעט יגיע זמן הגאולה וישועת השם כערף עין ונעלה לציון בירושלים הבנויה. מהות הזעקה של יוסף הצדיק את החי אנוכי מבקש פעיפאה וזעזעה תמיד בליבם של אחינו יהודי אתיופיה לזעוק ולבקש עוד משחר גלותם במשך אלפי שנים את אותה הקריאה של את אחי אנוכי מבקש. המסר היה שאנו מבקשים לשוב ולהתאחד עם אחינו שאר שבטי ישראל. רבותיי, על אותו יוסף מן השבטים נאמר כאשר פגש את אחיו בשבטו על כס המלכות כמשנה למלך מצרים, ויקר יוסף את אחיו והם לא יכירו. ברבות הימים כאשר מגיעים אחים בודדים לארץ הקודש ומתעורר פולמוס אצל האחים היושבים בציון סביב הכרתם, קם לו עוד יוסף, מרן הרב עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה. ובמבטו אחד ובהבחנת הלב אשר נטע בו אלוקים מכיר את אחיו יהודי אתיופיה בבחינת ויקר יוסף את אחיו. הרב זכותו יגן עלינו לא הסתפק רק בהכרה ביהדותם ובכך שהם אחינו בני ישראל, אלא פעל בכל הזירות, אם זה בזירה התורנית לשבת ולכתוב תשובות הלכתיות, ואם זה בזירה המדינית כשהלך ונפגש עם כל מי שאפשר וכל מי שביכולתו להשפיע, ואף בזירה הבינלאומית פגישות עם אנשי ממשל באמריקה, ולא נח ולא שקט עד אשר רואה אותם עין בעין בשובם לציון. שמעתי סיפור על יהודים תמימים בני העדה שעלו ארצה במבצע שלמה והזדעזעו לשמוע שבתי הספר מלמדים את הילדים שבית המקדש חרב. לא נתפס להם. אנחנו באנו לגאולה. הם באו לבית הספר ודרשו לקבל הסברים. כשהסבירו להם הם קראו את בגדיהם ובכו כאילו בית המקדש נשרף עכשיו מול עיניהם. זוהי אמונה תמימה קדושה ותורה. ובנוסף לכל זה מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל רתם את התנועה שהוא הקים כדי לעשות הכל למען שילובם וקליטתם של יהודי אתיופיה, וראה אותם כבשר מבשרה של התנועה הקדושה. הוראותיו לרשת החינוך הייתה חד משמעית לקלוט את בני העדה למוסדות ש"ס בנפש חפצה, וכיום בממשלה יושב ראש התנועה השר אריה מכלוף דרעי שממשיך בצוואה של מרן ופועל בכל הכוח בכל הזירות. היום אחרי שנים רבות אנו עדים למחזה מדהים. בחירי ילדי הקהילה מפארים את כותל המזרח של מוסדותינו, אברכים שוקדים על תלמודם מדן ועד באר שבע, עשרות ומאות אברכים מהמצוינים בהם הם בני העדה המפוארת. רציתי לברך גם כן את חבר הכנסת יעקב מרגי שהם יוזמי החוק להכיר ביום הזה של החג המיוחד. ואני חושב שגם היום כשאנחנו רואים בממשלת ישראל שרת הקליטה בת העדה וסגן שר במשרד לביטחון פנים בין העדה, זה המשך השילוב לראות אותם בכל הזירות משתלבים. תנועתנו אותם. טוב, אנחנו יפה. ככה לקראת סיום. אני רוצה משפט על הרעיון עם אופיר כץ. אופיר כץ, ח"כ צעיר בליכוד ש...
הוא הרבה שנים בפוליטיקה, עבד עם גלעד ארדן וכולי, אבל הוא עובד מאוד קשה על הסיפור הזה של הגננות המתעללות. שאלת אותו ככה, למה ניסנקורן מטרפד וכולי, להערכה שלי, בלי קשר לליכוד, כי ניסנקורן יכל להעביר את החוק הזה ולקחת עליו את הקרדיט, אבל ניסנקורן משרת את הפקידים במשרד המשפטים ואת השופטים, ולדעתי לכן הוא מטרפד. אוקיי. אנחנו סיימנו להיום. סיימנו, על זאת ועוד, כמו שנאמר, גם מחר אנחנו נהיה כאן בשעה 4 עד 5 וחצי, מיד אחרינו מי? עודד מנשה לדעתי. עודד? עודד מנשה. כן, עודד מנשה. תודה שצפיתם בנו. אוקיי, נתראות.